שלום וברוכים הבאים. קיבלנו לעיוננו כמה מקורות שמציעים זווית קצת אחרת על סוגיית הפליטים בסכסוכי הישראלי-פלסטיני. נושא מורכב, טעון. בהחלט. וחשוב לנו להדגיש שאנחנו כאן כדי לזכור את הטיעונים שעולים מהמקורות האלה. לא בכך להסכים או לא להסכים, אלא ממש להבין מה הם אומרים. בדיוק. להציג את התמונה כפי שהיא משתקפת שם. אז טוב, מה הנקודה הראשונה המרכזית שהמקורות האלה מעלים לגבי מה שקרה ב-1948? אז ככה, הטענה המרכזית במקורות האלה היא שרוב הפליטים הערבים לא גורשו בכוח. הטיעון הוא שהם עזבו, לעתים בעקבות קריאות של מנהיגים ערבים, לפעמים מרצון. זאת אומרת, לא גירוש שיטתי, כמו שמתארים לפעמים? לפי המקורות האלה לא. הם אפילו נותנים את חיפה כדוגמה למקום שבו לכאורה נציגים יהודים ביקשו מהאוכלוסייה הערבית להישאר. מעניין, זה בהחלט נרטיב, נקרא לזה חלופי, וזה קשור, אני מניחה, לטענה נוספת שם לגבי איך בכלל הגדירו פליט פלסטיני. נכון מאוד. כאן נכנסת טענה שטוענת שההגדרה שנקבעה באו"ם, נטען שהיה לחץ ערבי מאחורי זה, היא ייחודית לפלסטינים. ייחודית, במה היא שונה? ההבדל המרכזי לפי מה שכתוב שם, הוא שבמקום דרישה למגורי קבע של דורות, כמו במקרים אחרים בעולם, הסתפקו בשנתיים מגורים בלבד בארץ ישראל לפני 1948. רק שנתיים? זה נשמע כמו קריטריון מאוד מקל. אז מה המשמעות של זה לפי המקורות? המשמעות, הם טוענים, היא ניפוח משמעותי של המספרים הרשמיים. כלומר, ההגדרה הזו כללה גם אנשים שלא היו מה שנקרא תושבי קבע ותיקים של הארץ. אוקיי, אז זה נוגע גם להגדרה וגם למספרים, וזה מוביל אותנו, אני חושבת, לשאלה הבאה שהמקורות האלה מתעמקים בה. מי בעצם היו הערבים שחיו כאן לפני 48? בדיוק. הטענה המרכזית פה היא שחלק ניכר מהם לא היו משפחות שחיו פה דורי דורות, אלא דווקא מהגרי עבודה יחסית חדשים. מיגרציה, מאיפה? המקורות מדברים על הגירה ממצרים, מסוריה, מעבר הירדן. הם טוענים שהפיתוח הכלכלי שהביאה איתה ההתיישבות היהודית משך אותם לכאן. יש לזה איזשהו ביסוס היסטורי במקורות? מספרים? כן, מצטטים שם מערכות למשל מהמאה ה-19, שדיברו על אוכלוסייה ערבית של כ-200,000 איש בלבד בכל הארץ. מספר נמוך משמעותית מטענות מאוחרות יותר. שוב, אנחנו מדברים על מה שמוצג במקורות שסקרנו. טוב, אם ככה מפרשים את ההגדרה והרכב האוכלוסייה, אז זה די טבעי שתגיע גם ביקורת על אונר"א, נכון? אכן, הביקורת במקורות האלה על אונר"א היא, בוא נגיד, לא קלה. מה למשל? מדברים שם על הרישומים פיקטיביים של פליטים, על כך שמעמד הפליטות עובר בירושה, דבר שלפי הנטען שם הוא ייחודי לפלסטינים בעולם. עובר בירושה? זה אומר שהמספרים רק גודלים כל הזמן. בדיוק, ומוסיפים שם טענות על אי דיווח מכוון הנפטרים כדי לשמור על כרטיסי מזון והטבות, ואפילו סחר בכרטיסים האלה. יש גם טענות קשות מאוד שמופיעות במקורות האלה, על קשרים בין עובדי אונר"א לגורמי טרור. אלו באמת טענות כבדות. ובמקביל לכל זה, המקורות האלה נותנים במה גם לנרטיב פליטות אחר מאותו סכסוך? בהחלט, וזה מודגש מאוד. סיפורם של היהודים ממדינות ערב וצפון אפריקה. הפליטים היהודים. כן. למעלה מ-800,000 איש שנאלצו לברוח או גורשו מעיראק, מצרים, תימן, סוריה, צפון אפריקה, בעיקר אחרי 48. המקורות מתארים רדיפות, פרעות, החרמת רכוש בהיקפים אדירים. אז בעצם המקורות האלה מציגים את זה כמעט כמו חילופי אוכלוסין. הם בהחלט משתמשים בטרמינולוגיה הזו. חילופי אוכלוסין דה פקטו, כפי שקרה במקומות אחרים בעולם אחרי מלחמות. והטענה היא שהסיפור הזה, הצד היהודי של הפליטות, לא סופר מספיק. הבנתי. עוד נקודה שעולה היא תיאור של ארץ ישראל לפני הציונות. נכון. התמונה שמצטיירת שם היא של ארץ די שוממה ברובה. דלילת אוכלוסין, ביצות, קדחת. הם מצטטים סקרים בריטים מסוף המאה ה-19, שלכאורה מראים שרק אחוז קטן מהשטח, אולי 10%, היה מעובד או מיושב. ומכאן גם עוברים לתפקיד הבריטים במנדט. מה הטענה כלפיהם? הטענה העיקרית היא שהם הפרו את המנדט. מצד אחד נטען שם, הם אפשרו ואף עודדו הגירה ערבית לא מבוקרת לתוך הארץ. ומצד שני? ומצד שני, הגבילו בצורה חריפה מאוד את העלייה היהודית, כולל של ניצולי שואה, וגם רכישת קרקעות על ידי יהודים בעיקר דרך מדיניות הספר הלבן. מה שנקרא מדיניות כפולה. וזה מביא אותנו לאחת הנקודות הכי אולי נפיצות
במקורות האלה השאלה על הזהות הלאומית הפלסטינית. כן, זו טענה מאוד מרכזית וחוזרת. הטיעון במקורות האלה הוא שלא הייתה ישות לאומית פלסטינית נפרדת ומובחנת מבחינה היסטורית. על מה הם מבססים את זה? הם מביאים ציטוטים שמיוחסים למנהיגים ערביים ופלסטינים שונים, למשל אחמד שוקרי, יאסר ערפאת, בחיר פתח זוהיר מוחסן, אפילו עזמי בשארה. הטענה היא שהם עצמם אמרו שפלסטין היא בעצם המצאה טקטית למאבק בישראל, או שהם חלק מסוריה הגדולה או מהאומה הערבית. ויש נימוק נוסף? כן, הנימוק הנוסף הוא היעדר מאפיינים לאומיים ייחודיים, שפה, תרבות, היסטוריה נפרדת. לפי הפרשנות הזו, מה שמאחד בעיקר זה שלילת קיומה של ישראל. אז לאור כל התמונה המורכבת הזו, האם המקורות האלה רומזים על כיווני פתרון? שאיפות לאומיות פלסטיניות, בגלל הרכב האוכלוסייה שם, והיותה חלק מהמנדט המקורי. וחוץ מירדן? אופציות אחרות שמרחפות שם הן קליטת הפליטים במדינות ערב, או אולי איזושהי אוטונומיה אזרחית ביהודה ושומרון, תחת שליטה ביטחונית ישראלית. אז אם נסכם את מה שעולה מהמקורות האלה, זו תמונה שמאתגרת מאוד את הנרטיב המקובל. ערעור על סיפור הגירוש, על הגדרת הפליט, על המספרים, על הרכב האוכלוסייה, ביקורת על אונר"א, הדגשת סיפור הפליטים היהודים, ביקורת על הבריטים, וסימן שאלה גדול סביב הזהות הלאומית הפלסטינית ההיסטורית. בדיוק. המסר העיקני שעולה מהטקסטים האלה הוא בעצם קריאה לבחון מחדש את העובדות כפי שהן מוצגות בדרך כלל. מתוך מחשבה שאולי הבנה אחרת של העבר יכולה להשפיע על ההווה והעתיד. וזה משאיר אותנו עם איזושהי מחשבה לסיום. עד כמה באמת העיסוק הזה בפרשנויות היסטוריות, בהגדרות, במספרים כפי שראינו כאן, יכול לקדם אותנו לפתרונות מעשיים היום, או שאולי צריך להתמקד יותר במציאות האנושית המורכבת, הכואבת, שקיימת בשטח עצמו. נקודה לערעור.